שהתיישבו יד מרדכי ליד נתניה. ליד נתניה ישנה על חוף הים שכונה שנקראת עין התכלת, למי שמכיר. אז עין התכלת זה היסוד של יד מרדכי. ב-36 הם התיישבו בעין התכלת, הם בדומה למה שדיברנו קודם על זיקים ועל פעלים שישבו ברחובות, הם ישבו ליד נתניה. הם התחילו שם לעבוד בחקלאות, בעבודה שכירה בסביבה, פיתחו את ענף הדייג. בזמן ההפלה הם שימשו קצת, עזבו קצת לנווט ספינות מאפילים, עוטטו להם מהחלונות, וזה היה עד 43. ב-43 הם עלו להתיישב פה, על הגבעות האלה. בשנים הראשונות היה להם יחסים די טובים עם יש פה מלא כפרים מסביב, היו כבר אינם, כמו דיר סונייד שנהיה עוד מעט, כמו חרדיה שהזכרנו שמה, כמו מוסמוס ונג'ד, איפה אורנר, אורנר גברעם, בורר, איפה ברור חייל, לא חסר פה כפרים ערביים בסביבה. מוסמוס זה בסופו, לא עובד בגיער? סומסום, לא מוסמוס, מוסמוס זה בבדיארה, יש גם בבדיארה. בקיצור, לא חסר פה כפרים ערביים, לא חסר היה. בשנים הראשונות האלה הם יחסי שכנות טובים אפילו. מתי היחסים הובאו? בקפטט בנובמבר, עם החלטה, עם קבלת ההחלטה על החלוקה. השכנים זה לא מצא חן ביניהם, היחסים הטובים הפכו ליחסי איבה. עד כדי כך שהיה מסוכן פה להסתובב בדרכים לאנשי יד מרדכי, ובכלל בשנים של, בזמן שלפני מלחמת השחרור, מלחמת העצמאות מה שנאמר, היה פה, כל התחבורה לנגב הייתה כבר התנהלה בשיירות. זה דיברנו בזמנו בסיור לנגבה ובסיור של השיירות לירושלים. ככל שסיום המנדט הבריטי התקרב, המצב נהיה יותר מתוח, ואנשים פה העריכו מה הולך להיות, והם התחילו להתחפר ולהתבצר. ואנחנו נמצאים פה כרגע באתר שחזור הקרב על יד מרדכי, שעוד רגע נגיע אליו. הגבעות האלה פה, הגבעה הזאת, זה הגבעה הדרום-מזרחית, היא הייתה כולה מחופרת עם עמדות, והיא הייתה אמורה לקדם את הפולש המצרי. מה שקרה, איך שהסתיים המנדט, התחילה הפלישה הגדולה של צבאות ערב. המצרים התחילו לנוע על הציר המרכזי מעזה למג'דל, מאשקלון, לאשדוד, והדרך לתל אביב. עכשיו, מי שהיה להם הגורם הראשון שהם נתקלו בו בכיוון הזה היה יד מרדכי. הכביש עובר ממש לרגלי היישוב לצד המזרחי, 200-300 מטר מאיתנו. חבר'ה שעומדים מול המדריך, אנחנו לא רואים ולא שומעים. אוקיי. סלמוס. בקיצור, יד מרדכי הייתה מכשול על הדרך של המצרים לירושלים. לא דילגו עליו? ולמעשה, ההתקלות הראשונה של היישוב עם הצבא המצרי המתקדם הייתה ב-19 במאי. עוד יומיים זה יום השנה לתחילת הקרב. בערב שלפני... עוד חודש. אפריל, לא? אנחנו באפריל. במאי. אז עוד חודש. עוד חודש ומאי. כן. יום העצמאות מתקרב, זה היה יומיים אחרי יום העצמאות. בתפי העברי. בלילה שלפני ה-19, בין ה-18 ל-19, פינו מפה את הילדים וחלק מהאנשים. היישוב נשאר פה עם 130 לוחמים בערך, לוחמים שהם רובם אזרחים, חברי הקיבוץ, נשים וגברים,
ומשהו, 16 אולי לוחמי תגבור מהפלמ"ח, מחטיבת הנגב. ב-19 התחילה ההסתערות של גדוד הרובעים הראשון המצרי. חטיבה שלמה נטלה פה חלק בסיוע ארטילריה והפצצות מטוסים ושריוניות וטנקים ונושאי ברן. ועברנו קודם ליד שחזור הקרב בשדה שם. רטנברג. בשדה שם למטה ראיתם את ה... יש שם מספיק שריוניות ותותחים וזה, הכל מסמל את הכוחות המצרים שהיו, כולל החיילים המסתערים. המצרים הצליחו לחדור פה, אבל קרב קשה, פנים אל פנים, ב-19 לחודש, הצליחו להדוף אותם. הם המשיכו פה בהפגזות ובהפצצות, וההתקפה הרצינית הבאה הייתה ב-23 למאי. ויש פה סיפור מעניין, בלילה של ההתקפה ניסו להחדיר הנה תגבורת. הייתה פלוגה שישבה בשלושה קיבוצים, זאת אומרת פלוגת פלמ"ח אחת שהייתה ממונה פה על שלושה קיבוצים, על גברעם, על נרעם ועל יד מרדכי. התגבורת באה מכיוון גברעם, הייתה בעיה רצינית. שלושה המשוריינים הראשונים הצליחו לחדור, כל שאר הכוח נתקל שם בהתנגדות מצרית ונתקל, לא הצליח לחדור. מה שעשו, העמיסו את כל הפצועים שיכלו על שלושת המשוריינים, ושלושת המשוריינים יצאו חזרה בכיוון גברעם. הייתה תמונת הסחה של הכוח שנתקע בצד השני והצליחו לעבור ולחזור. הוציאו פה שלושה משוריינים עם פצועים. הקיבוץ היה גמור כבר, גם מבחינת כוח אדם פיזי נפשי, גם מבחינת הנשק, התחמושת, היה כבר ממש גמור. ביקשו תגבורת, זאת התגבורת שנתקעה. הם ביקשו לסגת, לפנות את המקום, כי זה היה, המצב היה אבוד כבר, והפיקוד סירב להם. הם נתנו מעין אולטימטום שאם עד שעה 3, הפצועים יצאו בשעה 2:30 בלילה, לפנות בוקר, אם עד שעה 3 לא תגיע תגבורת, אנחנו מתקפלים. בחורצ'יק, שהיה מ"פ פה בפלוגה הזאת מהפלמ"ח, אמר להם, אם לא תגיע תגבורת, תתקפלו, והם אכן התקפלו. כמעט כולם הגיעו בשלום לגברם ואחר כך הלאה. שלושה נתפסו בדרך על ידי המצרים ונרצחו כנראה. עד היום. כן, מי שנרצח זה עד היום. לא, עד היום לא נמצאו. אני אומר כנראה, בגלל זה אמרתי את המילה כנראה. בהתקפה של ה-23 לחודש, למאי, הצליח טנק אחד לחדור פה לקיבוץ, עד היום הוא עומד פה, עם הצבע יפה לידו, עם כל הסיפור. לצערי, כמו שאמרתי, כל העסק הזה בשיפוצים ואי אפשר להיכנס, אבל אולי בעוד כמה חודשים זה יהיה גמור, אפשר יהיה לבקר בפנים. כל סיפור הקרב כתוב פה על אחת האבנים, והסיפור של הטנק כתוב על אבן אחרת. וזהו כרגע, אנחנו מתקדמים מפה, יש פה פינת הנצחה קטנה, חדשה לגמרי, לדבמבם. מישהו שמע את השם? היה מ"פ משהו? היה מ"פ, הוא היה אותו קצין. מישהו מהשיירות, זה לקח את השיירות. הוא אותו, היה אותו מ"פ שפינה את הפצועים, אותו, את ה... את הילדים, והוא שאישר להם לסגת בסופו של דבר. בגלל שהוא אישר להם לסגת, העיפו אותו מהגדוד, הוא היה בגדוד השני, העבירו אותו לגדוד התשיעי, ומאוחר יותר, אחרי כיבוש באר שבע, הוא נשלח לכיוון דהריה, לפוצץ גשר על כביש דהריה, למנוע התקדמות של מצרים וירדנים לכיוון באר שבע. ובפעולה הזאת הוא נהרג,
ואנחנו נתקלנו בשם הזה בטיול לאראווה. אראווה של מאיר הר ציון. מאיר הר ציון. מאיר הר ציון, תזכרו. בכביש עד היום קרוי, יש גשר על שמו, אמנם זה לא הגשר שהוא פוצץ, אבל על יד המחסום שם הוא נהייתר. איך קוראים לו שוב? זה במבה. שמו גרשון דובנבוים. אני אדבר, נגיע עוד רגע לשם, אני אדבר עוד כמה מילים על גרשון דובנבוים. ובדרך הסיפור עליו נשמע קצת גם על הסיפור של, עוד קצת על הסיפור של יד מרדכי. רבי ישי, הצבא המצרי המשיך עד גשר עד הלום. גשר עד הלום זה בדרום מזרח אשדוד. נעצר ביוזמה שלו, אחרי שפה השתהה כמה ימים, נעצר ביוזמה שלו. בדרך בחזרה כבש את ניצנים, כבש את ניצנים. זה קרב קשה שנהרגו הרבה... הרבה נהרגו בניצנים, וחברי ניצנים נפלו בשבי. למחרת הנפילה בשבי יצא דף קורא, הקול הקרבי של אבא קובנר, שהשים אותם בבגידה, ובאתוס או בקהילה המקומית, ולא רק המקומית, גם הארצית, הם מרגישים מאוד נבגדים ומופלים לרעה ביחס ליד מרדכי, שעזבו את המקום, נטשו את המקום, לא חושב איך מסתכלים, אחרי שישה ימים, והם נלחמו. אז מסתכלים, יד מרדכי שייבים לקיבל, זה קיבל, זה לא קיבל, זה שייך לתנועה אחת, זה שייך לתנועה שהיא לא משלנו. עניין פוליטי כמו שאתה אומר. ברור, כי ניצנים לא יקבלו. עניין פוליטי. משלנו ולא משלנו. מה להתנצל, אבל זה כבר... זה פרשיית ניצנים מול יד מרדכי, זה פרשייה שמבעבעת עוד היום. לפני שנה ביום הזיכרון, אני החלטתי שאני מקדיש את יום הזיכרון לכנס בגבעת הגדוד של גבעתי, ולפני כן עשיתי טיול רגלי. אני אגיד לכם, אנשים בני 102, בני 90, עוד היום לא מדברים ושונאים אחד את השני על רקע הפרשיות שהיו אז, ואנשים שהם 102 ו-90, דיברתי גם אחד וגם השני. זה מבעבע עוד היום. שאלה את פונדה. טוב. הוא דק, אתה חי, אגב. הוא חי, הוא חי. רבותיי, רבותיי. להגיד עוד 53, נכון? כן. 53, היום אני חושב, אתה אמרת שיד מרדכי בעצם היה הנקודה שעמדה על הציר, הנקודה הרצינית. יד בני דרום. יפה, יפה. צריכים לזכור 222 יום ישב כפר דרום, לא בני דרום, כפר דרום במעצר, ככה. שיד מרדכי, שהם נטשו והם היו, כפר דרום עדיין היו שם, ורק ביוני, בהתחלת יוני, אז הם קיבלו הוראות ככה לפנות למקום, אבל הם עמדו בגבורה, היו שלושה קרבות שם יד ביד ככה עם המצרים, הם עמדו בגבורה עד שקיבלו פקודה לנטוש, ואז אחרי המלחמה כמובן יסדו את בני דרום. הם צאו בפרט... המורשת זוכרת את קרבות יד מרדכי. המורשת... אז כתוב... מי כותב את ההיסטוריה? זה היסטורי, נכון? מי שבעצם כותב את ההיסטוריה זה מי ששולט באותם הימים. גם כפר דרום, הם לא קיבלו את האות. זה עד אחרי כמה שנים שמלחמת. לא היה להם כרטיס אדום. פנקס אדום. רצה הגורל שאני הולך עם כובע של גדוד 53. איזה מהם? זה של הראש או זה של היד? היום זה גדוד ששייך לחטיבה 188. היום בצהריים נגיע אליה. נוגע פה על שלושת המשקים, דיברנו עליו, ורק אמרנו יותר מאוחר בדרך לדעריה. התחלנו בסיור ראשון משהו בנימה אישית, אז רק ככה, מכיוון שכבר אמרתי איפה אני גר, אז מי שמכיר קצת את רחובות, מקניון רחובות עולה רחוב לכיוון גיפטון, והוא נקרא גרשון דובנבוים. שם הבחור הזה. הוא היה גם רחוב. הוא מרחוב, מרחובות במקור, כן. מייגד בבית המשפט? לא מייגד, איפה הקיוסק שם, בצומת, ממול, לעול בית המשפט, לכיוון ממורג, לגיפטון. אה, אוקיי, זה העלייה. ממשיך בחזית הדרום, מה שאני זהו, הוא היה ג'ינג'י, מסתובב פה בסביבה ועשה הרבה צרות לערבים עד שהם הקציבו פרס על ראשו. בפירוש היה פרס על ראשו של הג'ינג'י. אז זהו, אז הסיפור של הילדים, מוצח פה, שחזרו פה משוריין,
זה אמור להיות משוריין פרפר, ולמה פרפר? כי היו לו שני חלונות למעלה נפתחים, כמו כנפיים של פרפר, שהם פותחים אותם. פה במקרה, אני חושב זה קצת פספוס שלא סדרו לו כאלה חלונות. למה אתה מתחשב? אבל פינו את הילדים שהערה של שלושה משוריינים כאלה, ואוטובוס משוריין. ופה מודבקים השמות של כולם. בדיוק איך צוותו אותם בפינוי. כל משוריין וכל... כן. כל השמות פה, של המפונים. זהו. הילדים מוגרים פה? לאיזה תנועה פוליטית השתנה? לשכת החזר. דרך אגב, עלה פה טקס עם הרבה מהילדים האלה. אחד הילדים הוא זה שהקים את זה. טוב, אנחנו ממשיכים לעבור עכשיו יד מרדכי, אנשי מרדכי אלילביץ', פקד גטו ורשה. אנחנו עכשיו, יש פה מצבה, נעלה, נעבור על יד המצבה, נראה את מגדל המים ונמשיך בדרכנו. לאיזה תנועה השתייך? קיבוץ נחשונים, לאיזה תנועה הוא השתייך? שלא נחשונים? לא נחשונים. ניצנים? ניצנים. זה ציונים כלליים. הציוני הכלליים, העובד הציוני. אבל חבר'ה, הם היו בניגוד הפוך לפלמ"ח. חבר'ה, תבינו, זה אג'נדה, תדע לך, הפלמ"ח, משמר הירדן, למה נפלה? כי הם היו בית"רים, היו בית"ר.